בוקר טוב, איתם לחובר. בוקר טוב, יוסי. כתבנו לענייני חינוך. אנחנו עכשיו שומעים אותך, נכון? עכשיו. יפה. בוקר טוב לך איתם. טוב, אתה חושף הבוקר סיפור על פעילות פוליטית ממש בתוך כותלי בתי ספר, נכון? כן, אנחנו מדברים, יוסי, על משהו כמו 30 מפגשים שהתקיימו במהלך השנתיים האחרונות בבתי ספר תיכוניים ברחבי הארץ, במיוחד במרכז הארץ, על פי הרשימה, שפעילות שערכה תנועת כל אחד היא תנועה פוליטית, אני אומר לך מה היא אומרת על עצמה. כמובן. תנועה פוליטית, חוץ פרלמנטרית, הדוגלת בפתרון של שתי המדינות לשני עמים, לסכסוך הישראלי-פלסטיני. בעקבות הסדנאות האלה שעברו תלמידי התיכונים במהלך השנתיים האחרונות, יש גם תלמידים שהצטרפו להיות חברים בתנועה. לאחר מכן, חשוב להדגיש, וכאן באמת הדגש הגדול, המפגשים האלה, הסדנאות האלה התקיימו בתוך שטח בית הספר, במהלך יום הלימודים, באישור מנהל בית הספר. אבל מה, יוסי? במשרד החינוך כלל לא הכירו את הפעילות הזאת. מישהו שם נרדם בשמירה. להכיר הם לא הכירו את הפעילות הזאת. הם הודיעו כי בעקבות הפנייה שלנו אליהם לקראת הדיווח עכשיו אצלך כאן בהכל דיבורים, הם יערכו בדיקה מקיפה ויסודית באשר לכל אחד מ30 בתי הספר האלה. צריך להבין, מנהל בית הספר חלה עליו חובת דיווח למפקח. אז או שמנהל לא דיווח למפקח, או שהמפקח לא דיווח הלאה. ובמשרד החינוך טוענים חד משמעית. כן, מה אומרים באמת? מה התגובה של המשרד? שהם לא נתנו אישור מעולם לתנועה הזאת להיכנס לתוך בתי הספר, וכל גורם חיצוני, בין היתר גם התנועה הזו שמבקש להיכנס אל תוך שטח בית הספר, בטח במהלך יום הלימודים, חייב באישור משרד החינוך, ואישור כזה לא ניתן. לא ניתן. אז אתה נשאר איתנו פה איתם. אנחנו אומרים עכשיו בוקר טוב לחבר הכנסת אלכס מילר. בוקר טוב, יוסי. אתה יושב ראש ועדת החינוך, ישראל ביתנו, חבר ישראל ביתנו. תשמע. לשעבר. כן. חלפנו ביולי, כן. כן, נכון. פעילות פוליטית בתוך כותלי בתי הספר, ואף אחד לא יודע על זה כלום. טוב, תשמע, הסוגיה הזאת עלתה כבר כמה וכמה פעמים על סדר יום של ועדת החינוך, כאשר אני הייתי בראשותה. התערבות של תנועות שונות והעמותות של מגזר השלישי בעצם לתוך המערכת. שלא נבדקו כמו שצריך, אם התכנים שלהם אכן ראויים, אם זה כל מיני מרכזים שונים, כתות אולי אפילו. אין ספק, זה כיתות. בעצם ניסיון של שטיפת מוח ילדים, זה ניסיון של גיוס של אותם נערים לתוך התנועות, ניסיון של שינוי סדר היום על ידי לחץ גם על המורים וגם על התלמידים. כמובן שהדבר הזה אסור בהחלט, ואנחנו מכירים גם את המשבר העמוק שנמצאת במערכת החינוך. אנחנו מפגרים אחרי מדינות שונות במדעי המדויקים, מפגרים בכל מה... טוב, אני לא יודע אם זה קשור. אתה אומר התלמידים עוסקים בפוליטיקה במקום ללמוד? ברור, מה זה? יש לנו בעיה מאוד גדולה בעניין של השעות הלימודים, במיוחד כאשר מדובר על תיכונים. הנושא הזה עלה, מדובר על כך שבגלל החגים ובגלל כל הפעוליות שהם עושים, יש חוסר בשעות שהם אמורים לקבל. בסופו של דבר אנחנו גם רואים תוצאות בשטח בהישגים של אותם התלמידים. אבל את הדברים האלו ניתן לבוא ולשפר, אבל כאשר אני שומע שיש תנועות שנכנסות, תנועות פוליטיות, בלי שום קשר למערכת הלימודים, בלי שום קשר לתוכנית הלימודים, נכנסים בצורה אגרסיבית לתוך המערכת, וזה בסופו של דבר גורם לנו לעשות חקיקה שבעצם תחייב, כי כל מה שאיתם גם דיבר, הכל נמצא והכל בעצם נכתב, וזה חוזר... כן, אבל דיברנו על זה שקשה מאוד לפקח, שמשרד החינוך לא מצליח לפקח על חלק מהדברים לפחות. השאלה היא באמת איך אפשר לפקח. הגבול הוא לפעמים גבול דק בין פוליטיקה ובין, בוא נגיד, מסר היסטורי, מסר, בוא נגיד ככה, יותר... יש הבדל בין מסר היסטורי לבין התנועה שאתה רק תכנס... לא, במקרה הזה, אבל בכלל, באופן כללי, הרי גם מורים וגם מרצים, אנחנו שומעים לא מעט על טענות משני הצדדים, מימין ומשמאל, על מורים ומרצים שיש להם הטיה פוליטית כזו או אחרת, הרי אין לזה סוף, אז אולי באמת צריך לפתוח את הוויכוח, ושידברו גם בבתי הספר, שילמדו אזרחות פעילה. האזרחות מלמדים, דרך אגב גם בעניין הזה יש שיפור בהחלט יפה מאוד.
מה שקובע שזה בעצם כל הנושאים האלו צריכים לעלות... אבל חבר הכנסת אלכס מילר, חבר הכנסת אלכס מילר, תנועה שקוראת לעצמה תנועה פוליטית, נכנסת לבתי הספר, משרד החינוך לא מכיר את זה, האם א' בכוונתך לעשות משהו, ולא משנה מה מהותה של התנועה הפוליטית שנכנסה, ודבר שני, מה אתה אומר על כך שמנהלים מאשרים להם להיכנס, ובמשרד החינוך לא מכירים את הסיפור? קודם כל, בכוונתי, וכבר עשיתי. אני כבר הגשתי הצעת חוק שבעצם החוק בא ונותן מחויבות אישית למנהל בית ספר, בכל מה שנוגע, גם אחריות אישית מבחינת... רגע, וזה לא היה קיים עד עכשיו, חבר הכנסת מילר? לא, החוק עדיין לא עבר, אני מקווה מאוד שהוא גם יעבור... מה מוטל כרגע, אבל גם כרגע, במצב הקיים, אסור להכניס פוליטיקה לבתי הספר, נכון? זה חוזרי מנכ"ל, ברמה של חוזרי מנכ"ל, אוקיי. נכון, גם המורים וגם מנהלי בית ספר, הם יודעים היטב שאסור להם לבוא ובעצם להביע את דעתם הפוליטיים בזמן הלימודים. הם יכולים לעשות את זה בזמן החופשי. הם יכולים לעשות את זה באישור של ההורים. אבל ברגע שהם פותחים את הדלתות, אנחנו שמענו שלפני כמה חודשים לא נתנו להיכנס לקציני צה"ל גימנסיה הרצליה, כאשר הם באו לדבר על מוטיבציה לגיוס לצה"ל. פה אנחנו שומעים על מי... אוקיי, ברשותך, אני רוצה להוסיף, אני רוצה להוסיף, לצרף לשיחה את טל הריס, מנכ"ל התנועה כל אחד. בוקר טוב לך. בוקר טוב יוסי. אתה שומע את הדברים של חבר הכנסת אלכס מילר. אסור להכניס פוליטיקה לבתי הספר, לא? תראה, אז קודם כל זה מצער שגם בשלהי כהונתה של הממשלה הזאת ממשיכות להינשב רוחות רעות מאנשי משרד החינוך של גדעון סער, מהימין הקיצוני. רגע, אבל סליחה, אבל תמיד היה אסור להכניס פוליטיקה לבתי הספר, מכל צד. תכף אני אתייחס לזה, יוסי. אוקיי. הניסיון לגזור קופון פוליטי הרי מהתכנים במערכת החינוך הוא לא חדש, לקראת הבחירות הוא כנראה התעצם, והנה תפסו עוד פעם טרמפ על העניין הזה, ניסיון לסתום פיות ולפעילות מבורכת ולגיטימית, כמו שעשו למפמ"ר אזרחות הדר כהן, כמו שעושים היום. בוא רגע, אתה מחבר בין דברים, שנייה טל, אתה מחבר בין דברים, בוא תתייחס לעניין הפעילות הפוליטית בתוך כותלי בתי הספר. יש מי שיאמר שזאת גניבת דעת, ויש מי שיאמר שזה גם דבר שאסור על פי חוזרי מנכ"ל. אז בוא נדבר לפני שמשרד החינוך, באמת זו הייתה הערה מקדימה, אבל לפני שבמשרד החינוך רצים לבצע בדיקה מקיפה, הייתי רוצה להתייחס כרגע לעובדות. בדיקה מקיפה קודם כל נעשתה בעניין הזה לפני מספר שנים, אלכס מילר יודע את זה חבר הכנסת, כאשר נבדקו הפעילויות של עשרות עמותות שונות פועלות בבתי ספר ברחבי הארץ. היה ניסיון לעשות ריכוז מסוים של התכנים שנתקל בהתנגדות נחרצת גם מצד ועדי הורים, גם מצד מנהלי בתי ספר וגם מצד גורמים מקצועיים בתוך משרד החינוך. עכשיו, זה לא רק שמדובר בעניין מורכב לעשות, לתאם, לרכז את פעילות העמותות, זה גם לא נכון מבחינה מהותית לפתח על העניין. אבל לעצם העניין הזה, הנקודה הזאת היא חשובה, סליחה יוסי, ישנם מנהלים בבתי הספר, קיבלו מנדט ממשרד החינוך, התפקיד שלהם לנהל ולא להיות פקידים. מי שישר אבל לנציגי התנועה שלכם להיכנס אל תוך בתי הספר, אלה המנהלים, נכון? נכון. זאת אומרת, אתם עבדתם רק מול המנהלים, לא קיבלתם שום אישור ממשרד החינוך, נכון? כך, כאשר מרימים את הטלפון למשרד החינוך, ואם מקשיבים לתחילת הדברים שנאמרו גם באייטם הזה, ברעיון הזה, מתברר שבאמת כדי להיכנס לכיתות בבית הספר ולהעביר תכנים שונים ומגוונים מכל מיני תחומים, מה שצריך לעשות הוא להיות בתיאום עם השלטון המקומי, עם מנהלי בית הספר שהם כאמור לא פקידים, אלא אנשים מוכשרים לתפקיד, ומנהלי בית הספר חלה עליהם באמת חובת דיווח. אבל במשרד החינוך אומרים מפורשות שלא אישרו לכם. בבתי ספר כדין. אוקיי, אומר איתם שבמשרד החינוך אומרים שלא אישרו לכם ללמד ולהעביר את התכנים האלה. אגב, שהם תכנים כמובן לגיטימיים. השאלה היא, אנחנו מדברים האם פוליטיקה... בתוך בית הספר במהלך יום הלימודים. אז בוא, אני רוצה לעדכן את חבר הכנסת מילר ואת המאזינים. משרד החינוך כן נדרש לעניין. חוזר מנכ"ל מלפני 3 שנים התייחס לעניין הזה ודיבר בדיוק על החשיבות של שיח פוליטי בתוך בית הספר. הרי אנחנו יודעים שאת הסכסוך הישראלי-פלסטיני לצורך העניין ופוליטיקה
בכלל, כל אזרח, גם תלמידים צעירים יותר, חייבים לחיות במדינה, ואנחנו בסדנאות שאנחנו מעבירים, מקנים ידע על סוגיות חשובות, בדרך כלל עומדות לדיון. אין בעיה, השאלה היא התפר, טל, השאלה היא רק התפר בין הקניית ידע באזרחות, ידע בהיסטוריה, ידע בנושאים אחרים, ובין העברת מסרים פוליטיים של ממש, תנועה פוליטית בתוך בתי הספר. בכל אופן, יש פה הבדל. יש כאן הבדל, ולכן יש חשיבות אדירה לפיקוח על בתי הספר, לתפקיד המפתח של מנהל בבית הספר. אנחנו הרי מפעילים את הסדנאות מעל לשנתיים בבתי ספר בכל הארץ, מחיפה, תל אביב, חולון, עד סדרות. הסדנה שלנו בעצם לוקחת את מפת ארץ ישראל שתלויה בכיתות, מדברת על הצורך להגיע לפתרון של שתי מדינות לשני עמים, המוגדר על ידי ראש הממשלה וראש האופוזיציה כאחד, כאינטרס לאומי מובהק. אנחנו לא מתווכחים כרגע על הפוליטיקה, טל, אנחנו מתווכחים על העניין העקרוני של... חשוב לחדד כאן, גם כן, כאשר אנחנו אומרים את המילה פוליטיקה, זה נשמע כמו משהו שהוא נורא מקטב ושנוי במחלוקת. זה נכון שיש מחלוקת בעם, אנחנו גם משקפים אותה ומבטאים את עמדתן של תנועות אחרות. איתם, עוד שאלה אחת. שאלה אחרונה, טל, משרד החינוך עורך בדיקה מקיפה וקפדנית, מה תגידו לו? כאמור, אני אשמח שיערוך בדיקה מקיפה, כי הוא עשה אותה כבר בעבר, אז אני מניח שזה ייקח לו מעט מאוד זמן. אני אגיד לו שאנחנו גאים בפעילות שלנו, אנחנו גאים, ואנחנו גם נקווה שהבדיקה הזאת תעודד עוד מנהלים לפנות אלינו ישירות, דרך עמוד הפייסבוק שלנו, דרך אתר הבית שלנו, זה קל היום נורא להגיע, ולקבל את החשיפה הזאת לתלמידים שלנו. זה נושא שבעצם לא כלול במערכת החינוך. אנחנו יודעים ששרים משמאל מגיעים ושרים מימין מגיעים ומשתמשים במערכת הזאת, המערכת החינוך. שזה גם לא ראוי, על פי לפחות הנהלים, זה גם לא ראוי משום צד ומשום מקום. בכל אופן, בוא נסתפק בדברים האלה. מנכ"ל כל אחד, טל הריס, אני מאוד מודה לך. מילת סיום אחת שלך, כן, חבר הכנסת אלכס מילר. כמו ששמעתם, הפתיחה של הדברים של אותו מנכ"ל הייתה על ידי כך שהם באים לעשות את איזושהי מציאות חדשה, להסביר לתלמידים שהם נמצאים במערכת, מבחינת אותה עמותה, שהמערכת הלקויה. תשמע, זה דברים פסולים, זה דברים שאסור שיקרו במערכת החינוך. אנחנו מדברים על המצב של ניסיון בעצם לחדור לתוך מוחם של ילדים עם איזושהי אג'נדה פוליטית אישית של אותם האנשים. אני אומר להם, ואני אמר להם גם בעתיד, מי שרוצה להיכנס לפוליטיקה שיתמודד במפלגות, שלא יעשה מהפכות בתוך כיתות, ושלא ילמד את המציאות בעצם הזויה הזאת, שאנחנו שומעים כל פעם על ידי אנשים כאלו ואחרים שבנסים עכשיו לעשות את זה גם דרך הנוער וילדים. הדברים האלה פסולים, אני מקווה מאוד שמשרד החינוך ייקח את זה בחשבון ויבדוק את זה וגם יעשה שינויים בהתאם לכל מה שקרה כאן. עוד מילה אחת ברשותך, רק מילה אחת לחבר הכנסת מילר. אני חושב שכמי שיושב בממשלה ששולחת את הילדים עם עמותות ימין קיצוני לסיורים בחברון ולא מראה להם שמץ של המציאות המלאה, חשוב גם לעשות דין וחשבון בבית, ואני בטוח שגם הבוחר הישראלי יעשה אותו לקראת הבחירות. אוקיי, אנחנו נסתפק בדברים האלה. תודה לכם, מנכ"ל כל אחד טל הריס וחבר הכנסת אלכס מילר, לשעבר יושב ראש ועדת החינוך בכנסת היוצאת. איתם, מילת סיכום שלך. משפט אחד, יוסי, כ-30 מפגשים, סדנאות פוליטיות בתוך שטח בית הספר, במהלך יום הלימודים, במהלך השנתיים האחרונות. אני בכלל לא נכנס למהותה של המדיניות שהוצגה שם לפני התלמידים. בעקבות הפעילות בתוך בתי הספר, תלמידים חברו לתנועה הזאת, הכל מתחת לרדאר של משרד החינוך, מנכ"ל כל אחד לא מבין בכלל מה הבעיה. שמתרחשת כשנתיים בתוך בית הספר. עכשיו הם יבדקו ואנחנו נחזור לכאן כדי לדווח. וזאת ידיעה בלעדית שלך הבוקר, סיפור שאתה מביא איתם לחובר, נשמע קצת מוסיקה.